יום אבא שמח! יום אבא שמח, יפה שלי! מאמי, נו, אז מה הכנת לי? מה זאת אומרת, לא קיבלת כלום עדיין? לא, כלום. מוזר. הכנת לי משהו, נכון? ברור, מאמי, את מכירה אותי, אני אף פעם לא שוכח. יש לי שירותים, אוקיי? איזה קטעים. מי זה עכשיו? לא יודע, מאמי, לך תבדקי. מאמי? מי זה? שליח. כן? שלום. שלום. שלום מיוחד עבור רונית. יאה, איזה כיף. בבקשה. מאמי, ידעתי שלא תשכח. איזה חמוד. תודה רבה. תהני, ביי. תודה. את רואה? וחשבתי ששכחתי, אה? סליחה. יו, איזה מארז מהמם. נו, יאללה, תפתחי את זה. ימי! פינוק מתוק וזוגי. מאמי, אני יודע בדיוק כמה אתה אוהב שוקולד. אחד לי, אחד לך. טוב. בא בלבבות! יו, איזה רומנטי! ותחליף גוף! אפילו חשבת על האור היפה שלי. ברור. מושלם, מאמי. מי צריך מוציאות? נו, למה זה? אני אוכל להכין קוסמופוליטן. בדיוק כמו שאת אוהבת. ויין! יואו! תודה! ממי, איך השקעת בכל דבר בחבילה הזו? היה לי מאוד חשוב לקלוט בדיוק לפעם שלך, ממי. והצלחת! לחיינו! לחיינו! שלום, פשוט יש את העניין של תוספת תשלום של הזמנה מעכשיו לעכשיו. רוצה לספר לי משהו? מאמי, אני מה זה מצטער? פשוט היה לי יום מטורף בעבודה, באמת לא היה לי זמן לכלום. חוץ מזה, את תמיד אומרת שאנחנו לא צריכים יום מיוחד כדי לחגוג את האהבה שלנו, נכון? נכון, וזה לא פותר אותך מלקנות לי משהו רומנטי. רגע, חוץ מזה, את קנית לי משהו? לא קיבלת את זה עדיין? לא. אני צריכה רגע לשירותים. היי! מה העניינים חברים? אהבתם את הסרטון? יום אהבה שמח לכולם! יום אהבה שמח! נו, אחרי השבוע שלכם, רונית ואני, יש לנו מלא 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 דברים לספר לכם, אז נו, רונית, תתחילי! טוב, אז אנחנו משתתפים בסדרת רשת חדשה של סמיון ודניס האלופים, אז קדימה, חובה לצפות. לינק בתיאור, ושם יהיה לכם את כל המידע. לשבור את הרשת! חברים, פתחנו אינסטגרם, כנסו בהמוניכם, קדימה, קדימה! הלינק בתיאור של הסרטון. אנחנו כל יום מעלים תכנים שם! אז קדימה, חובה לעקוב. חבר'ה, אחרי שעברנו את היד של ה-20,000, אז יש לנו מטרה חדשה? רונית, את רוצה לספר להם? המטרה החדשה שלנו היא עכשיו 50,000 רשומים! וואו, זה מאוד מאוד קשה, אבל אני סומך עליכם שאתם תתנו בראש! אז קדימה, להירשם לערוץ, לכתוב לנו בתגובות, אנחנו קוראים את כל התגובות, להפעיל את הפעמון והתגובות החמות יופיעו פה! ועכשיו לפעמונים! ייי! אז הפעמון הראשון הולך לליבי פינקלשטיין! הפעמון השני זה לקאר ספורט טיווי! והפעמון האחרון לעדן שקורי! כל הכבוד לכם אלופים! תמשיכו ככה! אוהבים אתכם ושיהיה אחלה שבוע! ביי!